דברים שרק אתה מסוגל לעשות. אני הייתי בקריאת מגילה בפורים, וקפץ לי איזה הערה. אסתר מפחדת לגשת למלך אחשוורוש להציל את העם. מרדכי אומר לה, תקשיבי, אם את לא הולכת, רווח והצלה יעמוד לעם במקום אחר, ואת ובית אבי תאבדו. לא שיהרגו את אסתר או משהו כזה, אלא אם את לא תהיי בייעוד שלך, מי יודע אם לעת הזאת הגעת למלכות. אם את לא עושה את הייעוד שלך ואת השליחות שלך בעולם, בעצם אין משמעות לקיום שלך. אם את לא בסנטר שלך ולא במה שיש לך להביא לעולם, וישר השלחתי את זה לעצמי, אמרתי, אימא'לה, אני בייעוד שלי, יש משמעות לקיום שלי, יש משמעות למה שאני עושה, אני מביאה את עצמי, כי יש בי את המיוחדות, ואם אני לא אביא, אז ימצאו מישהו אחר שיעשה את זה. אבל אני אאבד, אני לא יהיה שום משמעות לקיום שלי. אז זה משהו שהטריף אותי ככה, והסתכלתי על זה ואמרתי, אימא'לה, זה מפחיד לחשוב על זה ככה, אבל זה לגמרי ככה, כי אם אנחנו לא נהיה בייעוד שלנו, מישהו אחר יעשה את הייעוד הזה, והאור שלנו ושל מה שאנחנו צריכים להביא לעולם פשוט יאבד. תסתכלי איפה את, איפה הייעוד שלך, איפה האור שהמיוחד שלך שאת צריכה להביא לעולם. אפילו בדברים הכי קטנים, יש דברים שרק אתה מסוגל לעשות.